כף א', תשובה על לשון הרע שעשויה לגרום נזק בעתיד. יש ואדם מדבר לשון הרע על הזולת ודבריו אינם גורמים נזק. האיש עליו דובר אינו יודע על כך ולא הגיע לו צער או נזק מהדברים. אבל ייתכן כי בעתיד ייגרם לו צער או נזק כלשהו מדברי הגנאי, גם על לשון הרע כזה חובה לעשות תשובה. אולם מחפץ חיים מסתפק אם הוא חייב גם לבקש מחילה מחברו כבר עתה, עוד בטרם גרמו דבריו נזק או צער. לכן מציע החפץ חיים, שאם ברצונו לתקן את אשר עיוות, ינסה להסביר לשומעים כי הדברים שסיפר להם על חברו היו מוטעים, ויתרץ את טעותו בכל מיני אמתלאות עד שיוצאים מליבם את דברי הגנאי הקודמים. אם יעשה כך הוא ימנע צער או נזק העלולים להיגרם בעתיד, מחמת דבריו הראשונים, וגם יתקן את חטאו אשר חטא. שיהיה לזכות שמירה והצלה של כל חלץ והגנה לישראל וכוחות הביטחון.